יאללה חבר'ה, שאלות חברים, בבקשה. דודי, אתה רוצה היום לעצמך? אני חושב שהסטים ראשונים היו טובים, חד שלישי, קצת נרדמתי, הוא שחק יותר חופשי ושחק יותר טוב, אבל סך הכל אני שמח שהבאת את הנקודה הראשונה, אני מקווה שעכשיו אמיר יביא את הנקודה השנייה, למרות שאני חושב שיהיה לו מאוד קשה. איך אתה מעריך באמת את הסיכויים בסך הכל? אני חושב שאנחנו פבוריטים פה במקרה שזה... הנקודה הזאת שהיום לקחתי, הייתי חייב לקחת, ואת הנקודה באור ראשון אני צריך לקחת. אחרי זה זה... אמיר, אני חושב שאם יהיה 2-2, אמיר ייקח את הנקודה המכריעה. אם עדיף לא, אני לא אקחו את הזוגות, אבל הם משחקים טוב, הם מתאמנים טוב, ומאמין בהם. אתה חושב שיהיה איזשהו אפקט פסיכולוגי לפולני, במידה ואמיר יצטרך לעלות מולו למשחק מכריע? לעובדה שניצחת היום בקלות, האם יהיה לו איזשהו אפקט פסיכולוגי למשחק ההוא? אני לא חושב, כאילו יכול להיות, תלוי מה יהיה היום במשחק, אבל אני מאמין שאמיר יכול לנצח היום את המשחק. בהתחלה יהיה לו קצת קשה, אבל אם הוא ישתחרר מזה מהר, אני מאמין שהוא יכול לנצח היום. אני לא מכיר את השחקן הזה כל כך, אני יודע שיש לו סדר מאוד טוב, מאוד גבוה, לא שמעתי עליו אף פעם, כלום. סליחה שלא יודע מה להגיד עליו. דודי, איך הרגשת לשחק ברמת השרון, במגרש שאתה כל כך מחובר אליו? הבדל אחרי ימי נוקיה? כיף לשחק פה, אני מתאמן במגרש הזה, אז ככה שאני מאוד רגיל לתנאים, הכדורים טיימים קצת כבדים, המגרש מאוד איטי, אבל אני חושב שזה יצא לנו דווקא טוב נגד הפולנים, וכיף לשחק פה בבית. כן. תקן אותי אם אני טועה, הייתה לי תחושה היום שהסרבים שלך היו קצת יותר אגרסיביים, אולי הייתה קצת יותר אגרסיביות בעניין הזה. זה משהו שהוא מכוון, משהו שעבדת עליו בזמן האחרון או ש... לא, אני מכיר הרבה סרבים, אני חושב שהתחלתי לעבוד עם הרי, אני חושב שאחד הנקודות שאנחנו עובדים עליו הכי הרבה זה הסרב, וניסיתי לקוט באחוזים גבוהים עם עוצמה, עם הרבה סלייס, כאילו, שהכדור יהיה חתוך. אני חושב שם זה עבד די טוב, והיו כמה רגעים שאיבדתי את זה, אבל אני חושב שסך הכל הסבה היה בסדר יום. אם כבר הזכרת את הראל, היום נפרדנו מראל רשמי, מה אתה חושב? כן, היה מאוד מרגש, אבל גם דברים טובים חייבים להסתיים, ועכשיו אמיר, אין עוד עיניים גדולות למעלה, אבל אני חושב שהוא מאמין שהוא יעשה את זה טוב. דודי, אתה מרגיש שעכשיו יותר מתמיד הנבחרת על הכתפיים שלך? לא, כולנו, לא, אף פעם לא הרגשתי שאני את המחשבת. לא, לא, גם עכשיו, אנחנו, כל אחד יודע מה התפקיד שלו, כמובן שאני בא לפה ואני יודע שאני צריך להביא את השתי הנקודות האלה, אבל אנדי ויוני זה גם משחק מאוד חשוב, שהם צריכים להפוגות, משחק מאוד, הנקודה השלישית מאוד חשובה, ואמיר במפגש הזה, כאילו, עדיין לא שמים עליו לחץ, אבל אני מבין בגלל שהבא אני אתן לו שתי סטירות ולהגיד אותך חייב לנצח. אתה יודע אם יהיה איזשהו... היו איזשהו הכנות מיוחדות לקראת המשחק של אמיר מבחינתו, מבחינת השחקן שהוא אמור לשחק מולו? את האמת שהוא היחיד שראה אותו באוסטרליה, ממש יש לו סר מאוד טוב, אבל לא, רק כששחק חופשי, כששחק בטניס שלו, ולא משהו מיוחד. עוד שאלות? דודי, מגרש איתי זה טוב או לא כל כך טוב? במקרה הזה, במקרה של זה. עכשיו שהמגרש הוא לא כזה, הכדורים מאוד כבדים, אז זה קצת קשה אחרי כמה גיימים, כל התנאים הופכו להיות מאוד איטיים. היום חשבתי שזה יהיה לי יותר קשה, כי השחקן הזה מכיר יותר טופ ספינים, זה שאמיר נגדו, מה שהייתי באימונים, הוא אוהב מגרשים יותר מהירים, הוא רוב התוצאות שלו עשה במגרשים על אינדור, אז ככה שאני חושב שזה יצא לנו דווקא טוב, במזל. שאלות? תודה. תודה.